שמיניסט כן, ומחויבות אין, שביעיסט מוריד שם, ושישי ישן. ברחבה שמיניסט עושה מה בא לו, בחניון השער לא נסגר לו, חונה על כחול לבן בלי פנגו, ובלופט רוקד עם דף לטנגו. היי, שמיניזם שם המשחק, מגיע למקום והוא נדלק, ממוצע בגרות מפוקפק, שמיניסט לספרייה נכנס חלק. היי, אני סיימתי בגרות, לא יודע מה זה מחויבות אישית, אני סיימתי ללמוד, שמיניסט מביא שישיסטיות מסיים תיכון, יש לי כבר רישיון, אני לא סופר מנות, אני רק סופר בנות, כי אני שמיניסט כן, ומחויבות אין, לשביעיסט מוריד שן, בשישי ישן. תגידו מה אתם רואים, איזי דני או אותי, 3 בבוקר חמישי, אתה ישן אני חופשי, עם שישיסטית מבקשת. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. העולם מסתובב והשמש תזרח לה, ואני עם חיוך אסתובב בין כולם, אחפש לעצמי איזו דרך ללכת, אמצא ואלך לי בהר